כולם פה ידעו למי זה שייך. השמורה הזו מלאה בחיות טרף, אנחנו אמורים להגן על החלשים. בשביל זה אנחנו פה. הנכס הזה נקנה כחוק, ואין כוח בעולם שיכול לסגור את זה. אפילו לא אתה. The power of this city. מוכנה לצאת לשטח? לגמרי. שנהיק משמו כניקון בעל אליהו. כשמתחילים לחפור פה זה תמיד מסתבר. אני לא סוגרת בלי שאני מאמינה עד הסוף שהוא סגור. I will pay you tomorrow. You will get it tomorrow. ירושלים, סופרים פה בשנים של כנף. כל שנה כמו שבע. בשביל בושה צריך לצפון. הבני זונות האלה לא מתעפים אף פעם. רגע שקטם למתנה. כל הפוך פה. ככה זה עובד. ולא יודע צריך לשנות את זה. תאמיני לי, אני ניסיתי.